דלתות סגורות מסקרנות אותנו. אזורים לא ידועים ממריצים אותנו. חומות נועדו להיפרץ, אנשים רחוקים נועדו להתחבר, וזה מה שגורם לנו להמשיך לרוץ. לרדוף. לצלול למעמקים. לחפש כוכבים רחוקים. ברוכות הבאות. וברוכים הבאים למסע בעקבות הלא נודע באוניברסיטת תל אביב. שלום לך, תל אביב סיטי. שלום לכם, אי סדר, חוסר שקט, זזיתיות, אקסטטיות. שלום להכל מעכשיו לעכשיו, לדחוף, לזריז, לתזרום. שלום גם לך, אני צריך את זה לאתמול. שלום לך, ממלכת היה בסדר של המאלתרים. אימפריית הבערך של קיצורי הדרך. שלום למעצמה העולמית של האנשים שלעולם לא יעמדו בתור. למולדת החוצפה. וכן, ברור, שלום רב למקום שבו התחוללה המצאת הבלגן. ברוכים הבאים למקום שבו שום דבר לא נעשה לפי הספר, שכל החוקים בו נועדו להישבר. ברוכים הבאים לעיר שבה קופסאות הן מיותרות לחלוטין, משום שכולם חושבים מחוץ לקופסא. אז ברוכים הבאים. ברוכים הבאים לבואו נעשה הכל אחרת, לבואו נמציא את זה מחדש. ברוכים הבאים לעיר, לא לעיר, לעיר הבירה של הרעיונות הגדולים. הרעיונות שמחוללים את השינויים הגדולים באמת. ברוכים הבאים למועדון מחוללי השינוי של אוניברסיטת תל אביב. ותודה על היותכם הניצוץ שמצית את אש ההמצאה שלנו, שמזינה את כל הרעיונות הללו, שמשנים יום אחרי יום אחרי יום את המציאות. ברוכים הבאים למסע בעקבות הלא נודע. ברוכים הבאים לאוניברסיטת תל אביב. היי, אני הדס. ואני דניאל, ואנחנו סטודנטים באוניברסיטת תל אביב. אנחנו יודעים שאתם נורא מתרגשים, אולי קצת לחוצים. מטרת המפגש היום היא לעשות קצת סדר. אתם יודעים שלפני 15 שנים מקצועות כמו מפתחת אפליקציות, מנהל מדיה חברתית, קלאוד אנג'יניר, מפתח קורסים מקוונים או אנליסטית של ביג דאטה לא היו קיימים? לא ברור אילו תפקידים יהיו בעוד 20 שנה, לא ברור אילו כישורים ידרשו עד אז, אבל דבר אחד כן ברור. כאן, באוניברסיטת תל אביב, תקבלו כלים להתמודד עם העולם החדש. עולם שאנחנו לא יודעים איך הוא ייראה. עדיין. סקרנים, עקשנים, לא מוותרים? זה המקום עבורכם. לפני הכל, בואו נכיר את האוניברסיטה שלנו. אוניברסיטה אחת ובת 9 פקולטות. בכל פקולטה יש בתי ספר וחוגים שבהם מתקיימות תוכניות הלימוד שלכם. 31 בתי ספר, 5 ספריות, כ-10,000 עובדים, ביניהם חברי סגל אקדמי ומנהלי. קרוב ל-30,000 סטודנטים בכל שנה ולמעלה מ-190,000 בוגרים ב-65 השנים שחלפו מאז שהוקמה האוניברסיטה. דניאל, השתמשת בהמון מספרים. גם אני יכולה. כי אין על תל אביב גם ביזמות ובחדשנות. אנחנו מקום שמיני בעולם בהצמחת סטארט-אפיסטים, האוניברסיטה הראשונה בישראל בתעסוקתיות, אנחנו גם נחשבים להכי רב תחומיים בישראל, ובין הטובים בעולם במדדים בינלאומיים. הדס, את יודעת מה משותף לכל ההישגים, הדירוגים והמספרים? המשותף הוא המסע של שלושת הנכסים העיקריים שלנו, סגל בכיר, סטודנטים ובוגרים. אני מדבר על המסע הבלתי פוסק שלהם בעקבות הלא נודע. מי שילמד אתכם הם חוקרים מובילים בעלי שם עולמי. אתם תלמדו מהאנשים שהמציאו את הפטנטים, כתבו את הספרים, גילו את התגליות, והם כמובן עוד המשיכו לפרוץ דרך במדע ובמחקר. הסגל שלנו הוא מהמצוטטים ביותר בעולם, והוא ממקם את אוניברסיטת תל אביב ברשימת 200 האוניברסיטאות הכי טובות בעולם. אתם לא רק תלמדו מהחוקרים הכי טובים, אתם גם תלמדו עם הסטודנטים המובחרים ביותר. אתם תפגשו סטודנטים סקרנים בדיוק כמוכם, בעלי ציוני הקבלה הגבוהים ביותר בארץ, שהם גם אנשים מעורבים ואכפתים. בנוסף לחברים הישראלים, יש סבירות גבוהה שתפגשו בכיתה או במסדרון גם סטודנטים מארצות אחרות. לאחר שנים של עבודה קשה, הסטודנטים שלנו הופכים לבוגרים מצליחים. ידעתם שהבוגרים שלנו הם במקום השמיני בעולם ביזמות? אבל לא רק. הם נמצאים במקום הראשון בכל תחרות ומבחן חיצוני. רופאים, עורכי דין, רואי חשבון, תחרויות קולנוע ומוזיקה. במילים אחרות, הבוגרים שלנו מובילים ומשפיעים בכל תחומי החברה, המשפט, הכלכלה, התרבות והעסקים בישראל. ויש אפילו 27 בוגרים שמכהנים היום כחברי כנסת. את יודעת, הדס, להצטיין, לחדש, להוביל, ליזום, זה חשוב. אבל מה עם הסביבה? מה עם הנפש? טוב שאתה שואל. כי יש לנו את הקמפוס הכי ירוק,
שאפילו זכה בתואר קמפוס ירוק בזכות פעילות מחקר והוראה לקידום הסביבה, חיסכון במשאבים והובלת פרויקטים סביבתיים קהילתיים. בתוך 660 הדונם עליהם הקמפוס משתרע, תמצאו גן זואולוגי וגנים בוטניים, מוזיאון טבע וספריות חדשניות, עשרות פסלים של אמנים בעלי שם, אדריכלות שהיא אמנות בפני עצמה, כולל הבניין הכי ירוק במזרח התיכון. ההתעלף מהשוק בווהאן הביא איתו את הקורונה, והיא הביאה לנו את הזום ואת ההגבלות על הלמידה בקמפוס. במסגרת הגבלות אלו, אנו שומרים על כל ההנחיות, מדידת חום בכניסה לקמפוס, הקפדה על חבישת מסכות, שמירה על היגיינה ועל מרחק. אנחנו עושים את המקסימום בכדי לתת לכם חוויית למידה איכותית גם בתוך האילוצים ושומרים אתכם קרוב גם מרחוק. באתר הזה ריכזנו עבורכם מידע, טיפים וכלים ללמידה מקוונת. ואנחנו מזמינים אתכם לתת לנו משוב, הצעות והערות. הדס, יש לך אולי כמה טיפים לסטודנטים החדשים? בטח. אל תצברו פיגור על ההתחלה. יהיה קשה להדביק אותו בהמשך. אל תבנו על מועדי ב'. תכוונו להצליח כבר במועד א'. התחלתם ללמוד וגיליתם שזה לא בדיוק כמו שחשבתם? לא נורא. אפשר ומותר לשנות. יש באוניברסיטה היחידה המתמחה בייעוץ בבחירת תחום לימודים, וזה כולל גם ייעוץ לסטודנטים שהתחילו את שנת הלימודים, ויש להם מחשבות שניות. קשה לכם? אתם לא לבד. דקנת הסטודנטים ואגודת הסטודנטים והסטודנטיות מציעים מגוון רחב של שירותים בפן החברתי, הכלכלי והנפשי. טיפ אחרון. יש לנו אפליקציה שאני ממליצה לכם להוריד. האפליקציה נבנתה במיוחד עבור הסטודנטים, ובה מידע אישי על הקורסים שלכם, מבחנים, הודעות על ביטולי שיעורים, מידע על שכר לימוד ועוד. כנסו עכשיו לחנות האפליקציות והורידו את האפליקציה של אוניברסיטת תל אביב, טאו מובייל. מקווים שעשינו לכם חשק, ועוד יותר מקווים לראות את כולכם בעוד כמה שנים בטקס הענקת התארים. ביי, הדס. ביי, דניאל. להתראות.